גבי, איפה פרח? פרח, פרח, היא יודעת. פרח. אבל סליחה, איפה פרח? גבריאלה תראה לך. איפה פרח? איפה פרח? איפה פרחים? פרח. היא חולמת. איפה פרח? איפה פרח? את יודעת, אתמול הראיתי לה. פרח. איפה פרח? גבי? ועכשיו? פרח. הנה פרח. פרח עם הקיבלה. פרחים יפים. ועכשיו? ואיפה עץ? עץ. גבי, עץ. תראי לי איפה עץ. ועכשיו? איפה אבא? אבא.